היום, בזמן הקצר שיש לנו, רציתי לחלוק איתכם שאני אוהב כלכלה. ורציתי גם לחלוק איתכם את הרגע בחיים שלי שבו הבנתי שכל מה שחשבתי שאני יודע על כלכלה הוא שגוי מן היסוד. ואיך הרגע הזה הוביל אותי לחיפוש אחרי כלכלה אלטרנטיבית, אחרי מחשבה שונה, חיפוש שהביא אותי לפרויקט ונוס. כשהייתי בן 7, אני זוכר איזה יום שהלכתי עם אבא שלי לסופר וביקשתי שיקנה לי מילקי. וכמו שלפעמים אבות נאלצים להגיד, הוא אמר לי שאי אפשר. והתבאסתי ואמרתי לו, למה אבא, למה אי אפשר? למה דברים עולים כסף? כי הבנתי שזה מה שמפריע לקבל את זה. ואבא שלי אמר לי, אני אסביר לך למה דברים עולים כסף. דמיין שאתה ועוד 3 חברים, אתם 4 חברים ויש 2 תפוחים. איך מחליטים מי מקבל את התפוח? אז מה שעושים בחברה שלנו היום, אומרים, תפוח עולה 3 שקלים. כל 4 חברים אומרים, מעולה, תביא לי תפוח. אז לא פתרנו את הבעיה, עדיין יש 4 חברים, 2 תפוחים. אז אומרים, אוקיי, אז תפוח עולה 10 שקלים. ועכשיו 2 חברים אומרים, וואו, 10 שקלים לתפוחים, הגזמת, חבר, אני נשאר עם האגסים, תודה רבה. ופתרתם את הבעיה? 2 החבר'ה שמשלמים 10 שקלים לתפוח, הם החבר'ה שמקבלים את התפוח. בעצם, מה שאבא שלי ניסה להגיד לי, זה שיש מחסור, אין לנו מספיק מהדברים שאנחנו רוצים, ואנחנו צריכים איזושהי שיטה להחליט מי יקבל מה. והרעיון הזה ליווה אותי בערך עד גיל 14. כשהייתי בן 14, אבא שלי סיפר לי סיפור אחר. הוא נסע באירופה והוא היה באנדרגראונד, ברכבת התחתית, והיה שם בחור שמחר גרביונים מתוך קופסת קרטון שמונחת על הרצפה. והבחור הזה צועק שזה גרביונים שיחזיקו 50 שנה. אבא שלי ככה כבר יודע לסנן את המוכרנים, מבין שמחרטטים כמו כל אחד מוכר את המוצר שלו, אבל הבחור עושה הדגמה. הוא בא והוא דורך על הגרביון ומעביר אותו עד מעל הראש, וכלום לא קורה. ואחרי זה הוא מכניס דף נייר לתוך הגרביון ועובר עם סכין יפנית. והדף נחתך והגרביון לא. אז פה ככה אבא שלי כבר רוצה להקשיב וניגש לבחור ואומר לו, תגיד, אם יש לך פטנט כזה גדול, למה אתה לא מוכר אותו לחברות הגדולות ועושה מיליונים? הבחור ככה מסתכל לאבא שלי ואומר לו, כנראה אתה לא לגמרי מבין איך זה עובד בעולם האמיתי. מכיוון שאם החברות הגדולות יתחילו לייצר את הגרביונים האלה, אז הם ייצרו פעם אחת 7 מיליארד גרביונים, ואחרי זה הם לא יוכלו למכור יותר. הם יצטרכו לסגור את המפעל ולשלוח את העובדים לבית. אז בחוקי המשחק הנוכחיים שלנו, בכלכלה שלנו, הרבה יותר רווחי לייצר גרביונים שהתקלקלו לו כל 3 חודשים או חצי שנה. והרעיון הזה נתן לי פצצה בפרצוף, כי עד אותו רגע אני חשבתי שיש מחסור בעולם, כי העולם הוא קשה, כי יש חוקי פיזיקה, קשה לייצר דברים, והכמות היא מוגבלת ואין מה לעשות, החיים קשים. אבל הרעיון הזה, הסיפור הזה שהוא סיפר לי, גרם לי לחשוב שאולי, אולי בעצם אנחנו קצת גורמים למחסור בעצמנו. והקונפליקט הזה שנוצר לי גרם לי מאוד להתעניין בכלכלה ולרצות להבין איך זה עובד. וככל שיותר נכנסתי לאיך הכלכלה שלנו היום עובדת, הבנתי שזה יותר רזוי מלהיכנס לארץ הפלאות של אליסה על 2 קרטוני אסיד. עברו כמה שנים, הגעתי לגיל שבו אני כבר צריך ללכת לאוניברסיטה, ונחשו מה הלכתי ללמוד? כלכלה. ואני מגיע לשיעור הראשון של כלכלה באוניברסיטה, ממש דקה ראשונה של התואר, והמרצה כותב על הלוח, בעיית המחסור. אמרתי, מצוין, את זה אני רוצה ללמוד, את זה אני רוצה להבין, כי את הקטע הזה לא לגמרי הבנתי, ככה יש לי קצת בלגן בראש. והוא ממשיך וכותב, המשאבים שלנו מוגבלים, ורצונות האדם לא מוגבלים, לכן תמיד יהיה מחסור. אמרתי, אוקיי, אוקיי, זה מה שאבא שלי אמר לי בגיל 7, מצוין, את זה הבנתי. בואו נקבל עכשיו את הדיטלס, בואו נקבל את האוניברסיטה, את הירידה לפרטים. והמרצה ממשיך הלאה. אני אומר, מה? טוב, אולי חוזרים לזה, שיעורים הבאים. לא, לא חוזרים לזה. אני שואל חבר שעשה תואר שני בכלכלה, אני אומר לו, מה דרור, המחסור זה קטע כזה של תואר שני? אני אומר, לא, לא מזכירים את זה יותר. אני אומר שאני לא יודע על זה יותר מדי. זה כבר היה נשמע לי מוזר. עכשיו תבינו, אנחנו מדברים על הבסיס של הבסיס, של כל התיאוריה הכלכלית, על כל הבסיס של איך החברה הזאת מתנהלת, ואף אחד לא יכול להגיד לי על זה יותר משתי דקות. אמרתי, טוב, אני חייב לברר את העניין הזה קצת יותר. קודם כל אמרתי, מה זה בכלל מחסור ומה זה שפע? איך, מה זה בכלל אומר? אז מה זה שפע? תדמיינו שעכשיו בחוץ היה יורד גשם של זהב. מה היה קורה? אתם הייתם מפסיקים להקשיב, אני הייתי מפסיק לדבר, כולם היו יוצאים החוצה, נכון? ומתחילים להרים זהב מהרצפה, לשים בכיסים, ואפילו את התיק שלנו היינו מרוקנים לפח כדי שיהיה לנו יותר מקום לזהב. אבל אם הגשם הזה עכשיו ממשיך 3 שנים, מה אז קורה? אנחנו מרוקנים את כל הזהב שאגרנו בבית החוצה, אנחנו מרוקנים את כל מה שיש לנו, אנחנו מפלוט את הטבעות זהב, אנחנו זורקים ומורידים מהאצבע. בגלל שמחסור זה הכוח שמניע את הכלכלה שלנו. ואם חושבים על זה, אוויר הוא קריטי לכולנו. יש לו חשיבות מטורפת. אף אחד לא יכול לחיות 2 דקות בלעדיו. אבל אין עליו שום תג מחיר. למה? כי כרגע יש יותר ממספיק לכולם.
אבל אם עכשיו הייתי שואב 99% מהאוויר בעולם, אז היינו רואים אנשים שהם מוכרים בפחיות קטנות אוויר, והיה לכם מסכות חמצן והייתם מתחברים לתוך מערכת אוטומטית שאתם שמים כמה שקלים ומוצא לכם עוד קצת חמצן לגוף, נכון? אז מאיפה מגיעה כל ההנחה הזאת של המחסור? מאיפה בכלל הרעיון הזה הגיע אלינו? למה אנחנו פועלים ככה? חוקי המשחק שאנחנו עובדים איתם היום הם בערך בני 250 שנה. רק כדי שנבין מה זה 250 שנה, זה בערך הזמן שהמערב גילה את אוסטרליה. פעם ראשונה האדם הלבן הגיע לאוסטרליה. ואיך הוא הגיע לשם? עם סירות מפרס מעץ. זו הייתה רמת הטכנולוגיה אז. ובאותה תקופה, 90% מהאוכלוסייה עבדו בחקלאות. כולם עשו משהו רק כדי שבכלל נוכל להתקיים, רק בשביל מזון בסיסי. אבל מאז ועד היום, הידע שלנו, היכולת הטכנולוגית שלנו, אמצעי הייצור והאוטומציה, הם השתנו ללא היכר. היום כבר אין לנו שום בעיה לייצר שפע. במדינה מערבית היום, 1% מהאוכלוסייה הוא חקלאי. ואנחנו עדיין מייצרים הרבה יותר ממספיק מזון. אבל הסיבה שאנחנו לא יכולים היום לייצר שפע, היא לא כי אין לנו את היכולת הטכנית, אלא כי חוקי המשחק שלנו מעכבים אותנו ולא מאפשרים את זה. אני לא יודע אם שמעתם, אבל זה גורם לכל מיני תופעות מוזרות, כמו זה שאנחנו שורפים מזון מלכתחילה, כדי שהמחיר שלו בטעות לא ירד יותר מדי. חוקי המשחק שאנחנו עובדים איתם היום, כרגע הם לא הולמים את היכולת הטכנולוגית שלנו היום. אז מה שאנחנו צריכים היום הוא לא סט כללים שיקבע מי יקבל מה. זה הבעיה הישנה, הבעיה של מחסור. מה שאנחנו צריכים היום הוא ניהול אינטליגנטי של המשאבים. אם נוריד את המגבלות של המערכת הכספית שקיימת היום, אנחנו נוכל לייצר שפע. אם אני יכול להעביר מסר אחד היום, זה שבעצם במאה ה-21 אין לנו מחסור בשום דבר. תודה רבה.